שלום לשר עלייה והקליטה אופיר סופר. שלום וברכה. קודם כל כמה מילים על המלחמה והדיון סביב הלחץ הצבאי, הכל כמובן בצל הרצח של ששת החטופים. היום אפילו גנץ חוטף על זה ממתי המשפחות, כשהוא קורא להגביר את הלחץ הצבאי. אנחנו התחלנו, תראה נכון, פרצה מלחמה בשביעי באוקטובר. המלחמה הזאת, תוצאות השביעי באוקטובר היו קשות. ברור שכנגד זה אנחנו צריכים לצאת להילחם וגם להשיב את החטופים. האם יש מקום לעסקה? יש מקום לעסקה. האם עסקה תגיע דרך לחץ צבאי? אם תגיע, היא תגיע דרך לחץ צבאי. אני לא מאמין לחץ צבאי, לחץ הומניטרי ועוד דברים אחרים. אני לא מאמין שעסקה תגיע בגלל שאנחנו פשוט נרים את הידיים. ואם נרים את הידיים זה חמור מאוד. אתה יודע, מאז הרצח של החטופים הכל נהיה מאוד דיכוטומי. או עסקה, או פילדלפי. אפשר לנהל את הדיון המורכב הזה או שזה המצב? אז צריך להדגיש, המציאות לא נהייתה דיכוטומית, אלא הדיון נהיה כזה. המציאות היא מורכבת והיא נמצאת בפרטים הקטנים, ועדיין קשה לפתור אותה. ואנחנו צריכים להתקדם. אנחנו צריכים להתקדם, אנחנו צריכים ללחוץ. וטוב שיתקיים ציר מסע ומתן שקט ככל שניתן. צריך להגיד את האמת, שלא נראה שיש באמת עם מי לדבר, אבל אנחנו צריכים לעשות את מה שניתן ואת מה שאנחנו יכולים בהקשר הזה. וכן, המציאות היא מורכבת ובדרך כלל נמצאת בפרטים של הזמן ושל ההישגים ושל ההגדרות וכל הדברים האחרים. אני נהגתי מהשביעי באוקטובר ועד היום לא להתייחס לפרטי עסקה ולא להתייחס לאמירות עקרוניות כאלה ואחרות. אבל אני רוצה להזכיר לכולם שבסוף ביטחון מדינת ישראל, ביטחון חייהם של תושבי ישראל ובפרט תושבי העוטף, מונחים כאן לצד חייהם גם כן של חיי החטופים. הסוגיות הן מורכבות. יש בהחלט כיוון בחלק נכבד מהתקשורת לפשט את הדיון, כן או לא. זה רחוק מלהיות כזה פשוט. איך אתה מסתכל על החזית של יהודה ושומרון? זה משהו שצריך להתנהל בו אחרת? או שאתה מרוצה מההתמודדות הצבאית בזירה הזו? קודם כל, נכון להסתכל על כל התמונה כעל מערכה כללית, שנכון, יש לה את הדלק הפרטי של כל זירה וזירה, יש את האינטרסים ואת הדברים שמדליקים אותם במשך כל השנה, אבל גם צריך להסתכל על זו כך כעל מערכה שבסוף איראן היא זו שמתדלקת ודוחפת ומכווינה ומזרימה כספים ומעודדת ומתאובנת. ואנחנו בסופו של דבר צריכים לנהל את גזרות הלחימה וצריכים להחליט לאן אנחנו מרכזים מאמץ ולאן אנחנו פחות מרכזים מאמץ. ויש מקומות, בוודאי, שאין לנו את הפריבילגיה כמובן להוריד את הרגל מהגז. לכן המציאות ביהודה ושומרון מתלקחת ואנחנו צריכים להיות ערים לכך. ואני חושב, לפחות ככה מוצגים לנו, כך הם פני הדברים, ככה זה נראה שצה"ל מייצר, מרכז סדקים נוכח המאמצים, גם בדרום וגם בצפון, כדי להתקיף וכדי להגיע למקורות הטרור. ואם אנחנו יכולים לדבר כאן על צפון השומרון כעל גזרה כללית, על צפון השומרון ועל גזרת יהודה, וזה מה שראינו בשבוע האחרון. אנחנו צריכים לזכור כעם, כאומה, כמדינה, שאנחנו צריכים אורך נשימה, אנחנו צריכים אחדות, צריכים סולידריות, ואת האנרגיות כולם אנחנו צריכים להוציא כנגד אויבינו. לא יהיה שום פטנט אחר, אנחנו לא נוכל להימנע ממלחמה סיזיפית. אני חושב שלא בשום אחת מהחזיתות שהזכרתי. בדרום אנחנו מנהלים, בצפון אנחנו כרגע באיזשהו מצב, אבל לא יהיה פתרון ללא מהלך צבאי אגרסיבי מאוד בצפון. ואותו דבר ביהודה ושומרון, כמו שאנחנו מכירים, צריכים לתת בראש, אין שום פטנט אחר. השר סופר, אנחנו מכירים כמה חשוב לך לקדם אחדות, לחזק את השיח, ועכשיו אתה רואה את ההפגנות של השבוע האחרון, השיח שמדרדר, זה לא קל. אני רוצה לומר שהשבוע האחרון היה מהשבועות הקשים שחווינו מאז השמיני באוקטובר. ומה שהפך אותו ליותר קשה, על גבי התוצאה של הרצח של ששת החטופים, והפיגועים שהתווספו גם אתמול וגם בשבוע שעבר כלפי השוטרים, זה האווירה בעם. ויש לנו אחריות, ואני יודע, אני אומר לך, כנראה שלכל אחד יש טענות, וגם לי יש טענות. ופעמים נראה לי לא אחת שמישהו בצד השני לא מתאמץ מספיק. אבל אני מניח שככה כולם רואים את פני הדברים,
אני מסתכל על האחריות שלי, לאחריות שלנו. האחריות שלנו כעם זה לייצר באמת את האחדות הזאת, גם בהיבט הערכי והאמיתי, וגם בהיבט הביטחוני. אין דרך אחרת לנצח אם לא נשקיע את מירב האנרגיות כלפי אויבינו ונפעל ביחד כעם. אין שום דרך אחרת. אפשר להתווכח, אפשר לדון. צריך לעשות את זה בסגנון הנכון ובדרך הנכונה. זה לא אומר לטטא בעיות. אם צריך להפעיל לחץ הומניטרי בעזה, צריך לחץ הומניטרי בעזה. אם אנחנו מבינים שאנחנו כדרג מדיני צריכים להתעקש על כך יותר, צריך להתעקש על כך יותר. אני לא אמרתי להחליק את הבעיות, לא אמרתי לוותר בכל סוגיה. אבל צריך לדעת לנהל את המחלוקת וגם בסוף לדאוג שלא תהיה תקיעות אסטרטגית. אנחנו בסוף צריכים לדעת לקבל החלטות, וגם אם אנחנו מתפשרים באחוזים כאלה ואחרים, זה לא סותר את מה שאמרתי לפני שניים, שלושה משפטים, ישנם פתרונות אינטגרטיביים, גם אם הם פחות, מה שנקרא, לא המצב האופטימלי שהיינו רוצים, אבל הם קרובים למצב שהיינו רוצים, והם יוצרים תנועה, יוצרים התקדמות. דרך ההחלטות חייבת להיות כזו. לסיום, במקביל לכל הקושי הזה, אתה זוכה לפגוש משהו מאוד חיובי במסגרת התפקיד שלך, גל עלייה גדול של יהודים שחוזרים הביתה, עולים ארצה. אני חייב סיפור קטן אישי. פגשתי מפקד צוות שיצא מג'נין בסוף שבוע האחרון. הוא אמר לי, תקשיב, קשה פה, קשה כאן, קשה שם, אבל מה שנותן כוח זה העלייה. וכן, לתי העלייה בהחלט נותנת כוח. היום פגשתי במכון טל 100 סטודנטיות מצרפת וארצות הברית. מדהים פשוט. תוכניות חדשות ברובן שפתחנו, פתחנו 27 תוכניות לצעירים וסטודנטים, והן כרגע עומדות על 84% הרשמה. אני מדבר על 27 תוכניות עם כלל האוניברסיטאות, בין היתר עם מכון לב ומכון טל, ואנחנו במטרה לשלש את התוכניות האלה. אנחנו במטרה להגיע ל-90 תוכניות כאלו בשנה הבאה. כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, עם ישראל השנה מוכיח את זה ברגליים. השר אופיר סופר, תודה רבה. תודה רבה.